הגיע הזמן שתקבלו מועדון חברים אמיתי. במועדון החברים החדש של גיבול הכל זול יותר, מהיר יותר והרבה יותר פשוט. מועדון החברים שלנו מאפשר לכם להזמין את המרשם ולאסוף אותו ללא זמן המתנה. ולא רק שחסכתם זמן, גם צברתם נקודות? כן, כן. על כל קנייה צוברים נקודות. ולקינוח, כל חברי המועדון יקבלו חשיפה ראשונה למוצרים של קוקיז בישראל.